דברים שהמחשבים טובים בהם, יש דברים שאנשים יותר טובים בהם. ואני חושבת שלאורך השנים, למרות שהיכולות של המחשבים גדלים, בגלל שאנחנו תורכים, מפתחים אלגוריתמים, עובדים על זה, כן? זה לא נעשה מעצמו, אבל אז המערכות נהיות יותר טובות. אני לא רוצה שהם יחליפו אנשים, אני רוצה שהמערכות הממוחשבות ואנשים יעבדו בצוות. בסופו של דבר, המון המון מערכות שקיימות היום, הן משתמשות בשיטות שמקורן בבינה מלאכותית. ולא אכפת לי אם קוראים לזה machine learning, קוראים לזה בינה מלאכותית, או קוראים לזה data mining, או קוראים לזה... היום אנשים, כן, אני יכולה להגיד, נגיד, פרופסור שני, שהוא רופא, כן? רצה לבנות מערכת של כלי תקשורת ממוחשבת. הוא אמר, אני צריך מישהי שיש לה רקע בבינה מלאכותית. ג'נרל מוטורס, אינטל, זה מאוד מעניין, ולא חשוב איך אתה תקרא לזה, תקרא לזה סוכנים. אני אומרת, זה פיתוח אלגוריתמים, אני ככה מסתכלת על בינה מלאכותית, פיתוח אלגוריתמים לבעיות שהן NP-hard, כן? בעיות שהן קשות מבחינת החישוביות שלהן. אני די חושבת שכיום, לפי המצב שיש לנו היום, אם יש לך איזושהי בעיה קשה שאנשים מצליחים לפתור אותה, אם אני והאקספרט סיסטם, לא אני בתור, כן, אבל אנשים בתחום, אם האקספרט יישבו ויחשבו מספיק ויבנו וכולי, הם יוכלו לבנות איזושהי מערכת שמתנהגת לפחות טוב כמו הבן אדם בטסק המסוים. בסופו של דבר, המחשבים מבינים אפסים ואחדים. אנחנו עולים שלב, והרמה של האלגוריתם שאנחנו מפתחים יכולה להיות יותר גבוהה או פחות גבוהה. כל אלגוריתם שאתה מפתח, אתה מכניס את עצמך באלגוריתם. החוכמה של המחשבים בסופו של דבר היא תלויה באלגוריתם של המדען שפיתח אותם.